זה שלט שנמצא בכניסה לגן רמז בבאר שבע, שמציין שאזור זה מצולם ומוקלט על ידי מצלמות אבטחה במעגל סגור למניעת אלימות וונדליזם. אז תראו, השלט עצמו וונדל. אני לא יודעת מאיפה הוא הסירו אותו, אבל זהו. וכאן בטח היה שלט אחר, אולי מהתקופה העות'מאנית, שגן זה מצולם ומוקלט, אבל אז לא היו מצלמות, ולא לא היו מצלמות, אבל לא היו הקלטות, בכל אופן לא כמו שיש היום, אבל כנראה שגם אז היה ונדליזם, או שהוונדליזם הגיע מאוחר יותר. גן רמז, באר שבע.